אבל לא משנה, אבל כשאני הייתי יושב ראש ועדת הכספים עברו 84 מיליון שקל לתמרוץ וטיפוח לאותו לחם וחלב שעליו דיבר בצלאל סמוטריץ'. הייתי מעביר לכולם, הייתי מעביר לציבור הערבי והייתי מעביר לציבור הממלכתי דתי ולציבור הממלכתי ולציבור החרדי. הציבור החרדי בעיקר נמצא במערכת החינוך של תלמודי התורה שהם נמחקו לחלוטין. יש פה כנראה הוראה שהיות ומנסור עבאס דרש את הכסף הזה, אני דיברתי עם מנסור עבאס ואמרתי לו למה אתם מוחקים את הנושא הזה של המוכר שאינו רשמי. אז הוא אומר אני הולך להילחם על זה, זה כבר היה לפני חודש או חודש במשהו, הוא אכן נלחם על זה, אבל השאיר את החרדים בחוץ. שיתוף הפעולה בין הציבור החרדי לבין מנסור עבאס חוטף עכשיו מכה שאין כדוגמתה. אולי אתה תהיה מבסוט מזה אדוני היושב ראש, אבל מה המשמעות של העניין? המשמעות של העניין שמה ששלום על איזה מכה אתה מדבר? לא הבנתי. אמרתי שאתם הוצאתם את הציבור החרדי, הוצאתם מההעברה הזאת. הוא אומר כשהייתם באופוזיציה הוא היה דואג לכם בתמרוץ. אבל אתם לא יודעים, אתם לא יודעים לתת, אתם לא יודעים, אתם דאגתם נטו לחברה שלכם הערבית, לא הסתכלתם על כל הילדים כילדים שווים, זה מה שעשיתם. ואין לכם, אין לכם, אני אומר לך, כל מה שעשיתם, עשיתם רק למענכם, לא עשיתם שום דבר בשביל ילדים אחרים, כל הכסף שעשיתם נטו בשבילכם. ואת יודעת מה, ויש גם הרבה דברים שאת חושבת שעשיתם, ועשו עליכם סיבוב ולא יותר מזה. במקרה הזה אני מקווה מאוד שבאמת יפיעו את הכסף. גפני, אתה מדבר על הפטור שיצא? גפני, על מה אתה מדבר? על הפטור. על הפטור שיצא? הפטור. היה 84 מיליון, איך זה ירד פתאום ל-53 מיליון? זה ירד מכיוון שהוציאו את החרדים. היה מי שאמר, אני מוכן, האמת היא שמנסור עבאס בא להתנצל בפניי. הוא אומר, אני ביקשתי, אבל הם לא נתנו לי. אז עכשיו אתה אומר את האמת. ונראה לך שמנסור עבאס באמת מבקש ולא נותנים לו? נו באמת נראה לך שמנסור עבאס מבקש ולא ייתנו לו? באמת? אני ישבתי על הכיסא. מה הוא קובע? הוא לוקח, אתם לא תצביעו אם אתם רוצים. אתם קובעים בממשלה הזאת, אתם מנווטים את הממשלה הזאת, על מה את מדברת בכלל? אני ישבתי על הכיסא של אלכס וישבתי עם משרד האוצר ועם משרד החינוך ואמרתי לא יעבור פה מבלי שיעבור התמרוץ והטיפוח גם של הציבור הערבי וגם של הציבור הכנסייתי. לא עבר פה אף פעם העברה כזאת שעברה רק לחרדים ולא לערבים, או לא עבר לממלכתי דתי, או לא עבר לחינוך הממלכתי. חבל שהייתם שם ולא עשיתם את זה לפי חוק לכולם כמו שצריך. שנים ישבתם שם, גם במשרד החינוך, גם בכתב. אבל גם עכשיו אתם לא עושים לפי חוק. למה את לא עושה את זה היום? ולמה את ה-2021 אתם לא מעבירים? ולמה לא מעבירים את מה שמנסור התחייב פה בוועדה? אלא מה? אז מה? את צודקת, לא בסדר שזה לא נעשה על פי חוק, אבל אצלי לא הייתה אפליה. אצלכם יש אפליה. יש ילדים שלא יקבלו כלום. יש ילדים שלא יקבלו שום דבר על הגב שלכם. טוב. אני מבקש, ושלא תהיה טעות. אין, אני לא שמעתי את השאלה. חכה דקה, תן לי. לא, לא, שנייה, מוסי, שנייה. אני לא יכול לשמוע אותך באמצע הצעקות. המציאות היא שלא תהיה לכם טעות. הם משלמים עכשיו מס שפתיים למנסור עבאס. הכסף לא יעבור, בגלל שיש שם יועץ משפטי שיגיד שצריך לשנות את התקנות ולהעביר את זה, הרי זה כתוב במכתב שלו. איפה היה היועץ המשפטי בשנים שעברו? אנחנו ידענו להתמודד איתו, אתם לא יודעים. ראית מה עשו לכם? אתם לא יודעים להתמודד עם היועץ המשפטי. גפני ידע והוא העביר את כל ה-84 מיליון. תראי, רק היום התחילו לכם עוד פעם את הנטיעות בנגב, צוחקים עליכם כל פעם. את לא מבינה שעוד פעם צוחקים עליכם? את לא מבינה את זה? עוד פעם צוחקים עליכם, עושים עליכם סיבוב. האמת, ינון, אתה סותר את עצמך, כי מצד אחד אומר שרם קובע, מצד שני אתה קובע לכם הצבעות במליאה. הוא קובע לכם הצבעות במליאה. מה זה מה? אני אומר משהו. שנייה. במליאה הוא מחליט לסגור את המליאה, אתם סוגרים את המליאה. אבל אתם צוחקים עליו מצד שני. אף אחד לא צוחק על אף אחד, אנחנו מכבדים את כל השותפים. לא יכול להיות. איזה מכבדים? תשמע את עצמך מה אתה אומר. כל פעם אתה אומר דבר וחוזר בשבילי. אימאן, אימאן. אימאן, למה באמת זה ירד? למה זה לא 84 כמו שהיה? רגע, שנייה. תשאל אותי למה אני אחראית עליו. שנייה. בדיוק, שאל את האוצר. כן, תנו לגפני לסיים בבקשה. זה כספים קואליציוניים שלכם. אימאן ושלומו.
לא למשהו אחר. ביקשנו שישימו לחברה החרדית. אז אתם, נו, אז איפה? אז לא שמתם לחרדית. אתה רוצה מהכסף הקואליציוני של החברה הערבית שאני אתן לחברה? למה לא נתנו מהכספים הקואליציוני של החברה? מה זה האי שוויוני הזה? למה לתת רק לאלה ולא לאלה? אני מבקש. מזה יש אי שוויון, סובחן אללה. כל השנים. שלמה, חבש. לפחות. לפחות לגבי ילדים, כמו שגפני אומר. תמיד דאגנו לכל הילדים. הילדים, 53% מהילדים שלנו מתחת לקו העוני. איפה הייתם כל השנים? אז אל תגידו. תבדקי באמת איזה ממשלה נתנה לציבור הערבי יותר מכל ממשלות השמאל בעבר. תבדקי כמה נתניהו והליכוד נתנו לחברה הערבית. סותר את עצמך, אבל לא משנה. אוי, יצאו ממש צ'ק פתוח. שנייה, שנייה, חברים. הבנק של ביבי, שכחתי שהנה הייתה שלמה. תחפשו קצת. שנייה, תנו לגפני לסיים לדבר, נו, די.